דונלד טראמפ נופל וקם, מוכיח שהוא לא מתכוון לוותר. עכשיו על הכוונת הרשתות החברתיות שגירשו אותו משורותיהן. Former President Donald Trump is preparing to launch his own social media network called Truth Social. הרעיון פשוט, אם פייסבוק וטוויטר לא רוצות את טראמפ, הוא יקים בעצמו פלטפורמה מתחרה שממנה לא יגורש לעולם. Big tech and all of those on the left for so long, Sean, have been saying, well, if you don't like the rules that we really enforce only one way on our platforms, go create your own. And so we did just that. שמה של הרשת החדשה יהיה אמת, והיא אמורה להתחיל לפעול בתחילת השנה הבאה. זאת תהיה לא רק הזדמנות לטראמפ לחזור לקהל תומכיו, אלא גם התרסה כלפי הרשתות הקיימות. Former president adding, we live in a world where the Taliban has a huge presence on Twitter, yet your favorite American president has been silenced. דונלד טראמפ סולק מהרשתות החברתיות אחרי ההסתערות של תומכיו על הקפיטול בשישה בינואר. הם טענו כי טראמפ השתמש בפלטפורמות כדי להסיט את ההמון, ולכן סגרו בפניו את ערוץ הקשר המרכזי שהיה לו עם עשרות מיליוני תומכיו. For so long, big tech has suppressed conservative voices. If you're pro-Second Amendment, if you're pro-life, if you're religious, if you're just a conservative, you have been in Facebook jail, you have been de-platformed, you have been demonetized. הנשיא לשעבר מבטיח רשת גדולה ופתוחה לכל, אבל ניסיון העבר מראה שזה לא יהיה קל. אחרי הבחירות, כבר הבטיח טראמפ להקים רשת מתחרה. זה נגמר בבלוג קטן שנסגר גם הוא. גם ניסיון של תומכי טראמפ לפתוח רשת עצמאית לא צבר תאוצה. אירועי שישה בינואר מוסיפים לרדוף את דונלד טראמפ לא רק ברשתות החברתיות. ועדת החקירה לבדיקת האירועים דורשת מסמכים מטראמפ ומנסה לחייב את מקורביו להעיד. They suggest that President Trump was personally involved in the planning and execution of January 6th. And this committee will get to the bottom of that. על הכוונת נמצא כרגע סטיב באנון, יועצו לשעבר של טראמפ, שסירב להעיד בוועדה. היום יצביע הקונגרס על פתיחה בהליך משפטי נגדו בשל סירובו. תומכיו של טראמפ עדיין תומכים בגרסתו לאירועים. Do you accept that Joe Biden won the 2020 presidential election? I accept that Joe Biden is the president. אם אכן יצליח להקים רשת חברתית חדשה, דונלד טראמפ ינסה לשכנע את אמריקה כולה שהוא המתמודד שזכה בבחירות, ושהנשיאות נגנבה ממנו. אתן גוטמן, וושינגטון.